שמענו את כל היריות שיש משם, כל מיני דודודום, כל מיני מסוקים יורים, למעלה. אם זה היה אני, ביום הראשון 50,000 היו מתים, לא משנה למי. ביום הראשון. Good morning everybody and welcome to another video. I'm on the open road here heading down to southern Israel to a little community called Talmei Biru to do some volunteer work on one of the farms there. Because after what happened here in Israel on October 7th when the Hamas terrorists infiltrated into southern Israel and massacred people there on the border, then a lot of these communities either lost people, had people that ran away to central Israel, and also had a lot of foreign workers who were either kidnapped to Gaza, Thai workers, or most of them who actually left Israel. So there's a real shortage right now. So I decided to head down to southern Israel and help out and also see what's going on down there. באתי להתנדב? פנייה ראשונה ימינה. אוקיי, תודה. כולנו באחד הציון והקיבוצים. וואלה. מה אתה עושה במילואים? ועכשיו אתה עושה מילואים במקום מה שקורה? איך? עכשיו אתה במילואים ויוצא בסופי שבוע? איך זה עובד? כן, יצאתי היום אחרי שבועיים שהייתי בבסיס. טוב, יפה. במדבקה. تحكي عربي. عربي. أنا بدور موتي بنياميني. عشان رئيس عشان شغل. شغل؟ لا شغل هني بو؟ اها كيف؟ أنا بشتغل. اوكي. احكي معه. לא, באתי להתנדב אצל מוטי בנימיני. تصور لي. מוטי בנימיני. זה בו. פה, אוקיי, איפה הוא? عشان. חממה, איפה זה? אתה לא מכיר? הוא לא עונה לי. למה אתה מצלם? כי אני מצלם פה מה קורה בדרום, את ההתנדבות וכל זה. כן, כן. מאיפה אתם? מרהט. מרהט? לא יודע כנראה, אל תצלם בבקשה. אוקיי, בסדר. كيف يعني كيف بصور لي؟ אל תצלם אחי. בסדר. So I'm pretty close to the farm now and you can see in the distance the war raging in Gaza. And this is southern Israel. It's more of a desert climate. The outskirts of the Negev desert. It's just so close. Everything here, the distances are so small. מה קורה? אתה מוטי? אהלן. כמה אנשים? מלא אנשים. באתי לתעד את האירוע פה. מה זה הקבוצה הזאת? מאיפה הגעתם? וואלה. אני הנציג, אתה רוצה לצלם. מה זה? בית ספר כאילו? ישיבה. מהישיבה באתם. יפה. Wow, so look, this whole group, they came from a religious studies center to come here to southern Israel to help to pick all of this lettuce, including all of these volunteers that you can see over here. Dozens and dozens of them, and it's not just in this farm, but all throughout the country that many people have come to make sure that all these crops don't go to waste, because that would mean the end of these communities here on the Gaza border. About 3 kilometers in that direction was the Nova Music Festival. That was the festival where 280 young people were massacred. Right over here, very close. And Gaza, just a bit further in that direction. בהתחלה חשבנו שזה אירוע רגיל, קטן, חשבנו שזה רק טילים, ואחרי זה הבנו שזה חדירת מחבלים, חשבנו חוליית מחבלים, 3, 4, זה הסדר גודל של האסון. עם הזמן, עם השעון שהוא תקתק והתקדם קדימה, הבנו שיש עוד ועוד מחבלים, ועוד מחבלים, ועוד מחבלים בסדרות, ומחבלים הגיעו למושבים, ומחבלים בתוך קיבוצים, ביקשו להישאר בבתים. צוותי כוננות ומי שהיה לו נשקים יצאו החוצה בשביל לפטרל, כי ביקשו עזרה כל הזמן מהנום בשביל לסייע ולעזור במידה ויש מחבלים באזור. ולקח זמן פשוט עד שצה"ל והמשטרה השתלט על העניין. זה חלקות שנפגעו כתוצאה משבוע שלא יכלנו לצאת לשדה, לא יכלנו לטפל בחלקות, לא יכלנו לרסס,
החלקות נפגעו, עזבנו גם מאות דונמים של כרוב שלא הצלחנו לקטוף אותו כתוצאה מזה שעבר הזמן שלו. תאילנדים נשארו 5, ואוטוטו יגיעו עובדים זרים חדשים, ואם זה פגיעה בכסף אנחנו יודעים לעבור דברים כאלה. מה עם עובדים מרהט? אני ראיתי שהיו שם עובדים מרהט, שבטעות הגעתי לזה שלך שם בתלמי בילו, והם לא רצו שאני אצלם אותם. כן, הם פשוט יוצאים עכשיו, כל אחד אוסף לך טנדר, אומר לך יש לי פועלים, והם גם לא יודעים, אוספים ילדים בגילאי, ראית, 13, 14 ילדים ממש, הם ממש לא מקצועיים, לא יודעים את העבודה, אין להם גם את הרצון, הם רוצים רק את הכסף, כאילו הלוואי ויכלנו ללמד אותם והם היו מצליחים לסייע לנו בחקלאות, אבל באמת אין להם את הרצון הזה. So here's what we need to do to get this cabbage out. We first have to take off the leaves and then just cut it here from the bottom. There it is. And then just have to peel off the top and it's ready. And by the way, those are assault helicopters in the background. They're just flying over us over there. מאיפה את? אני מקיבוץ, קיבוץ בצד השני. אז את קרובה לפה כאילו. חצי שעה נסיעה. יש לי חברים שהם היו במסיבות. כן. אחת מהם לא שרדה. הבנתי. חברים אחרים שלי שכן שרדו וכן מתפקדים היום. מה זאת אומרת שרדו מהמסיבה? מהמסיבות. כן, פשוט הצליחו לברוח. כן. כואב לי מה שקרה, כואב לי שזה אמיתי, כואב לי שיש אנשים שאומרים שזה פייק. זה נראה לי כל כך מוזר, כואב לי שיש תינוק שבוי, כואב לי שהחברים שלי שבויים, יש לי הם מבוגרים, אז מה? הם שבויים עכשיו, כאילו, למה? אנשים טובים, שכל מה שהם רצו לעשות זה טוב בעולם, אנשים שהחיוך שלהם מאיר את העולם. אז אני רוצה לראות אותם, שיחייכו כן, נראה לי זה מה שכולם פה רוצים. כן. איפה בעולם אנשים באים לעבוד, לעזור בלי תשלום. רק בשביל לעזור, ככה ננצח. So I'm going down this side road here and they told me it might be closed because of the security situation. Let's see if I can get through. Driving past an army area here. Lots of vehicles. It's crazy this place is just open to drive for the public. I should be careful though that they don't think I'm some type of Hamas spy or something. So this here is the entrance to Be'eri. You can see the sign right over there. This was the kibbutz where 85 people were massacred on October 7th. 25 of them are being held captive by Hamas in Gaza right now, which is really just around the corner over there. I can't enter. You need a permit right now to enter into some of these communities where the attacks happened, but this is where it was just over a month ago that started this whole terrible war, October 7th, here in Be'eri. So I ran out of battery on my GoPro and had to stop here in Netivot, which is on the way to Tel Aviv, a city in southern Israel, and there are bomb shelters here everywhere. There's one over here, and there's one over there. So distance just of 40 meters or something like that, you have 2 bomb shelters, because these are the towns that are close to the Gaza border, and they get hit by rockets a lot, also during quieter times or less serious escalations. So they have to be prepared, and they just have the shelters basically everywhere. And look, 2 more. One over there and one over there. So you got 4 in a small area. מגניב. ירד לעזה קצת, צילומים, חיילים, עניינים.
אני לא יכול ללכת לשם לאזור. הכל פה זה מחסומים. אתה מפה? אני פה, יש לי חנות סלולר פה ממול. איך אתה מרגיש? ברוך השם, חסדה של דבריו. ברוך השם. כן. איפה היית ביום שזה קרה? במיטה. במיטה. ואז מה קרה? מעניין אותי באמת, כאילו, מה... התעוררתי לקולות של קולות מוזרים. פיצוצים מוזרים. למה מוזרים? מוזרים, זה לא אף פעם לא היה דבר כזה. היה הזרקות, נגיד הזרקה, ויש טיל שיוצא. פה היה כל מיני דברים, שמענו את כל היריות שיש משם, כל מיני דודום, כל מיני מסוקים יורים, מלמעלה. זה כל זה היה מוזר. כשאנחנו שומרים שבת, יש לנו מה קורה. לא יפתח טלוויזיה או משהו, אין סיכוי. אחי בא אלינו, אומר לי, אבי, תשמע, לא תעביר מה קרה. כך וכך. אמרתי לו, לא יכול, לא מאמין. נראה עכשיו בסדר. הכל רגיל, הכל חזר לשגרה. לא שגרתי עכשיו, אין הזרקות, זה נתיבות איתה המקום הכי שקט בארץ. שבגלל המקצה בפנים שהם לא מצליחים לראות? או שנגמר להם הרקטות? גם וגם, כל התשובות האלה ביחד, גם מקשים עליהם עם הכניסה, חיילים נמצאים בעזה, וגם יכול להיות שמתו הרבה מהאנשים שמפעידים את אותם מפקדים שנותנים להם את ההוראות, שמע, תהיה. הגיוני. השאלה מה יקרה אחר כך? אם נכבוש את עזה עד הסוף, הכל יהיה טוב. לא יהיה חמאס, חטופים יחזרו הביתה, ולא יהיה איום רקטי מעזה, לא יהיה ממ"דים. אין צורך, לא ממ"דים ולא מיגוניות, יהיה פה שקט, בעזרת השם, זה התקווה, בעזרת השם. כן. אם נעשו את הדברים הנכונים ולא ישמעו לעולם, ימשיכו, כמו שאמר ראש הממשלה, לא מעניין אותנו כלום, ממשיכים עד הסוף, שיעמוד במילה. יש אנשים שסובלים, זה אנחנו יודעים. איך זה כאילו, זה עולה לך בראש? בגלל הממשלה שלהם זה החמאס. כל הממשל, גם האזרחי וגם הזה, כולם זה חמאס. זאת אומרת, הם משתפים איתם פעולה. האזרחים והטרור הם משולבים. אני לא אומר לך שיש כאלה שבאמת היו רוצים שכל החמאס ימותו וזה, והם ימשיכו לחיות בשקט. יש אנשים כאלה. אבל אני לא יכול להתחשב בהם במצב, הסיטואציה שקרתה לנו, אי אפשר להתחשב בהם. בכלל. אם זה היה אני, ביום הראשון 50,000 היו מתים, לא משנה למי, ביום הראשון. אני כאילו גם לא רוצה שימותו סתם אזרחים, אבל הם משתפים איתם פעולה, אסור לנו רחם על זה, במקרה הזה. Never tasted this food in Israel. It's called a blika. It's from North Africa. It's from Africa, נכון? Tunis. It's Tunisian food brought by Jews from Tunisia. And this is it. מה יש בפנים? ביצה. ביצה? תרגל לי אחד. בריקה אורגנל בנתיבות של נאורי כהן. Original blika from Netivot. אורגינל. באורגינל. באמת אתה באורגינל. כן, באורגינל? בדורות של 20 שנה. פריק קצת. ארוקת. טיפה. ולא פעם אחת, בגלל Looks like this pastry. And you have egg inside with spices. And put some type of sauce here on the top. People here, they mostly come from North Africa, Jews from North African extraction, almost all from Morocco and Tunisia. That's what the guy over there was telling me. And those people are also a little bit more religious and they pray. Another thing I noticed in these times that's different is that a lot of these cars have Israeli flags on them. And that's usually something that you see on Independence Day in Israel, that all the cars, they put flags, Israeli flags on them. But now because the war is ongoing, then also they're doing that. מה קורה? יש לך מלא דגלים? כן. 5 דגלים, זה הכי הרבה שראיתי אי פעם, שברת שיא. יפה. מה קרה שהחלטת לשים את כל הדגלים? כיף לי, אני אוהב את הדגלים, אני אוהב את העם, אני אוהב את החיילים שמתגברים על המלחמה, זה שמח אותי. יאללה, תודה. All right.
So yeah, that was a bit of southern Israel. We saw a couple places and hope that things get better in the future on both sides of the Gaza border.